ביום הוא על הספסל, אני זו שביקשתי מאלה לי לא להתקרב אליך. ידעתי שאתה אוהב אותה, אבל לא אותי. אני מרגישה שאתה ממש לא שמח בזמן האחרון. אם זה קישור אלינו איכשהו, אז אני רוצה לדעת מזה. אני באתי להתנצל. את יודעת כמה אימי נפגעה מכל השקרים שלך? אז אל תבקשי סליחה ממני. בבקשי ממנה. אני הרעלתי פה את כולם. היא יודע שאת ממציאה את זה שהתחלתי איתך? אני לא רוצה להיות איתך יותר, אימי. פשוט בן אדם רע. רון, אני כל כך מאושרת שאתה בריא. דינה, אני רוצה שתבואי אליי. מה, מתי? הוא הזמין טיסה לשבוע הבא. אני מה זה מתרגשת? תזהירה. אני שמח להודיע לכם שההצהרה ששמה זאב נאמן חלפה מן העולם. לא כדאי שנבין מה היה לזאב לחפש שם. המוסד איתר טיסה לא רשומה, שיצא לפני שבוע משדה תעופה ליד באזל בשוויץ, לכיוון נוביה סיטי. זה עדיין לא מסביר לנו מה הוא חיפש בנוביה. זה כן. Yeah.